סבבה בנטו אנשים, איך מתחפשים לחרבם בבית עם מצרכים שיש לכל אחד בבית? המצרכים הדרושים, שימו לב. דבר ראשון, מכנסיים, חולצת טישרט אדומה, ז'קט כתיפה אדום שיש לכל אחד בבית, אתם יכולים לקחת כל ז'קט שהוא שנראה טוב, פאת טלטלים שחורה, כובע תרבוש טורקי, אפשר לייצר ספר ענק מקרטון, לעטוף אותו יפה, הספר של חרבם, וכמובן, השפם.